שלום רב לכם חברים, מאצטדיון גרונדמן ברמת השרון, שבו היום מכבי הרצליה היא בעלת הבית ומארחת בקרב תחתית את נוף הגליל. שתי הקבוצות עדיין מחפשות את עצמן בליגה. נוף הגליל במקום הלפני האחרון עם 4 נקודות בלבד, הרצליה 4 נקודות יותר ממנה עם 8 במקום ה-11, אבל עדיין זה לא מבצר של הצלה עבורה. הפתעות אין לנו הרבה, חוץ מזה שמוטי איווניר בנוף הגליל היום משאיר, מספסל את גיא דהן, הרכש המצוין שלו לכאורה לפחות מאפולה, אבל הוא שולח שני אפולאים אחרים להרכב, קווין ריינשטיין ואוהד רבינוביץ' לשעבר. אצל תומר קשטן פדידה חסר, אז רואי בן שמעון במקומו. ובעיקר נעיף מבט היום על ההגנות, שתי ההגנות מהגרועות בליגה, 14 שערים ספגה הרצליה, 13 ספגה נוף הגליל. הם מאוד מקוות שהמיצר הזה ייסגר עבורן. אנחנו נעקוב, אם יהיו באמת פה יותר מדי שערים, לא נגיד משהו רע על כך. בילוי נעים. נוף הגליל עכשיו עם ההתקפה הזאת, ריין מקבל ברחבה, כדור הרוחב, אבל זה עדיין מגיע והולך לעמוד. קרן לזכות נוף הגליל, שהייתה קרובה עכשיו ל-1-0 לא פחות מה שהרצליה בדקה הראשונה. זה אומר שההגנות כאן עדיין צריכות להשתפר. הגנות ש... ספגו יחד 27 שערים ב-14 משחקים, ממוצע של 2 למשחק. כדור הקרן של נוף הגליל, וגם זה ננגח החוצה. יבגני ברקמן, הוותיק שבשחקני נוף הגליל, עם הנגיחה החוצה. זה בגלל התספורת, בוא נגיד שעם רעמת השיער הוא שם איזה פנימה, ג'ניה ברקמן. אנחנו רואים את ההתקפה המתפרצת ואת ההחמצה של ליאון סבר שפותח היום בהרכב הסלובני הזה. אני יכול לספר לכם שלאורך כל הימים האחרונים מוטי וניר משנה לחלוטין את הקונספציה, לא משחק יותר עם שני חלוצים, 5 שחקני הגנה, 4 קשרים ביהלום וחלוץ אחד בלבד, אמיר איין, בחוד ההתקפה. אני אומר לך שמבחינת מוטי וניר, אם בני יהודה לא מנצחת מחר, אל תתפלא אם הוא יהיה המאמן הבא של בני יהודה, במוקדם או במאוחר. מלרקי, אנחנו איתך. כן, שלום לכם חברים, שנה טובה, חגים שמחים שבדרך. איזו פתיחה סוערת הייתה לנו כאן בחמש הדקות הראשונות. הזדמנות אחת של הרצליה לקורה עוד לפני שנוף הגליל נגע בכדור, ואז כמו שאמרתם גם ליאון סבר וגם יבגני ברקמן עם שתי הזדמנויות לנוף הגליל, וכמעט כל דבר שהגיע לרחבה הפך לסכנה. יש הרבה מאוד מרץ, אבל דיברנו לפני המשחק על ההגנות שהם לא בדיוק מי יודע מה, ואכן כך זה נראה היה בדקות הראשונות. עכשיו יש התאוששות והמשחק מאוד מאוד שקול, כשנוף הגליל עכשיו מנסה לצאת לדרך עם אוהד רבינוביץ', אבל ניר גואטה נמצא במקום ומחזיר את הכדור הזה לשוער שלו יוסי גינסבורג. למעשה דיברנו על כך שגיא דהן, מלך השערים של איווניר ושל נוף הגליל, 5 שערים יש לגיא דהן מתוך 10 של נוף הגליל, והוא עדיין פותח על הספסל בגלל השינוי הזה של 5-4-1 שעליו דיבר לחמן, ובואו נראה אם זה יעבוד לו. אצל הרצליה אולי זה היה קצת מפתיע למצוא על הספסל את דיאגו ניקולאייבסקי, שתמיד תמיד יכול להיות האיש שעושה את ההבדל בקישור הקדמי, אבל דיאגו נמצא על הספסל גם הוא, אולי בהמשך הם יוכלו להשפיע על המשחק תודה, הזה. תודה, תודה, מלרקה. אנחנו רצים לעקו, הפועל עקו, כפר ש... כן, אנחנו כאן 26 דקות, ולצערנו הרב, אחרי התפרצות הר הגעש של 6 הדקות הראשונות, שלא הניב שער, ה-20 דקות הבאות היו דקות שבהן הרצליה מחזיקה יותר בכדור, אבל היא עושה את זה
רוב הזמן בחצי המגרש שלה, ולא היו הזדמנויות של ממש. נוף הגליל משלימה עם העובדה שהיא צריכה להתגונן ולצאת למתפרצות, ולא הצליחה להנפיק אף מתפרצת אחת בעלת משמעות. אבל הנה עכשיו מוסיינקו מאבד את הכדור, ולכן המשחק הזה הלך ודאך לו, וה-0-0 די מובן. אולי עכשיו כאן על סף הרחבה יקרה משהו יותר מעניין. הנה, אולי מתפרצת עכשיו של רבינוביץ' ושל אמיר ריין, שהוא הפרש הבודד וכל כדור מכוון אליו, ו-85% מהכדורים לא מסוגלים להגיע אליו, שלא באשמתו. כן, אבל מלך, הם צריכים, נוף הגליל צריכים להיות שקטים. הרצליה משחקים 5-2-3, כלומר יש להם רק שני שחקנים בתוך מרכז השדה. נוף הגליל, 5-4-1, יש להם 4. הם חייבים ליצור 4 נגד 2 בפס קצר ושקט, הם יגיעו למצב שלהם. אני מסכים איתך, אבל אני צריך להגיד לך משהו, שהמשחק של הרצליה, עם כל הכבוד למערך הטקטי, הוא בעייתי, כי אין להם סקורר. רועי בן שמעון הגיע להזדמנות אחת קודם לכן, ולא השתמש בה. אבל הוא די טרי במקום הזה, הוא מקבל היום את המקום של פדידה, והוא רוצה להרשים, והוא קצת חסר ביטחון, ומעבר לרועי בן שמעון, אור אינבום נשאר מאחור, ניר גואטה ומוסטפה גדבן לא מספקים התקפה רצינית, גם לא אריאל לוגסי בכנף, אין להרצליה מי שיבעט לשער חוץ מרועי בן שמעון, והוא ממש לא מספיק. אבל הוא טוב, הוא טוב מלרקה, הוא טוב. הוא חלוץ לליגה הלאומית, הוא חלוץ מצוין. אינבום עכשיו יעשה מה? הנה, אינבום מנסה. אינבום מנסה את כוחו. פנדל. והשופט מצביע לנקודה הלבנה. הגעתם ברגע הנכון. אור אינבום, עם הביטה הזאת, הכדור פוגע ביד של מישהו, אתם תגידו לי. של קוליבאלי. הילוך החוזר אצלכם. של קוליבאלי, הבלם. הבלם שם הרצליה ונזרק מהרצליה, כן. לפי שפת הגוף, סימן שהשריקה נכונה. שריקה גדולה ואיזה טעות פטלית של הבלם. תשמע, הוא זינה כמו שואר. אבדול קודוס קוליבאלי. בוא נה, כדור 25 מטר. כן, אבל גם ילד בן 19, שחקן זר, מה אתה מזנה כמו שואר? עזוב את הכדור, הכדור בידיים של השואר. סוף כל סוף אינבום לקח על עצמו את האחריות לנסות. היו לו כמה פריצות שהוא הראה כאילו הוא עומד לבעוט ואז נבלם והכדור נחטף ממנו. פה הוא לקח החלטה שמראה עכשיו עד כמה היא נכונה במצבים כאלה כשאין לך סקורר אמיתי. עכשיו אולי יהיה סקורר אמיתי בדמות אור אינברום בעצמו. אינברום עם שער אחד העונה. מי זה על ידו? דור ז'אן? להבקיע... מי זה על ידו? לא, דור ז'אן. סגס טמבי. סגס טמבי. סגס רצה לבעוט. כן. גם לא מכובד מה שקורה שם. דור ז'אן מחוץ לסגל של הרצליה היום. אינברום מול גיל ברדה, השוער של נוף הגליל, ואתם תקבלו אולי את השעה הראשון היום בשידור חי. נכון. אינברום. בפנים, פנדל מצוין, פנדל בלתי ניתן לעצירה לפינה. 1-0, מכבי הרצליה. יפה, זה out of the blue, תשמע, טעות קשה של קוליבאלי, לא מובן לי, 25 מטרים אלכסונית, הוא מזנה כמו שוער, לפחות יש אפשרות ללהק אותו לעמדת השוער, ואם הוא בקור רוח עם השער הראשון, אז השער הראשון אצל מלרקה, מכבי הרצליה לאחר שמנצחת פעמיים ברציפות, עכשיו ביתרון חשוב מול נוף הגליל. הנה ביתה, אנחנו רואים מלרקה, והזינוק של קוליבאלי עם היד, אוי ויזמיר אומרים על זה. זה לא אינסטינקט, לחמן, זה קצת, אתה יודע, קור רוח, חשיבה, הכדור הוא לא מטר ממך. עושה את דרכו אליך, תזוז. נוף הגליל עכשיו במצוקה גדולה, יכול להיות שאיווניר יצטרך לשנות את המערך של החמש ארבע. מלרקה, אז השער הראשון אצלך, ברכות, ברכות, אנחנו רצים לעכו. הפועל עכו, כפר שלם, פאדי מוסטפה. זן ממשיך ללוות את מלך. בא לסייע ומצליח לעזור. אינבו מקבל עכשיו. בן שמעון במרכז. בן שמעון! 2-0! כן! רועי בן שמעון!
בניסיון שני, אבל בעזרת כדור מופלא של אור אינבום וכיפאון של אשת לוט במרכז ההגנה של נוף הגליל. דבר ראשון, מחצית ראשונה, תראה את זה. בולט, אור אינבום משתלט על המחצית הראשונה. דבר שני, מסכינן בגולרים ועל הדיון הזה, לקחו מהנפטלין את רועי בן שמעון שלא פרץ בבני יהודה, הביאו אותו כחלוץ, ורועי בן שמעון, אתה רואה כמה זה חשוב שאתה משחק עם חלוצים, בקבוצה של קשטן, לחמן, בתקופה טובה, פעמיים ברציפות, זה גם עכשיו, תקופה טובה. הגשת כדור של לוקה, של לוקה מודריץ'. ואולי הם יחזרו למשחק הזה, לא, הם לא חוזרים למשחק לפני ההפסקה. יותר בני לם, עם החיצון. איזה הגשת כדור של אינברום, זה לראות את זה עוד פעם ועוד פעם. זורק לו את הכדור אגב, לשטח. אגב, אתה מסכים עם לחמן שזה מסירה של מודריץ'? אמרתי את זה בשידור, רק שהקולות שמחה והשאגות וההסברים שלכם קצת חיפו על כך שאמרתי שזה מסירה פשוט למופת, אבל הנה יש לנו עוד אחת עכשיו, עוד ניסיון אחת ברחבה, הפעם לא, הפעם זה לא מגיע לידי ביתה למסגרת, אבל כן, אני, אבל הוספתי לכך, אולי תסכימו איתי, הוספתי לכך שהתגובה של ההגנה של קוף הגליל לפריצה של אינבורם הייתה כל כך איטית, כשהכדור של אינבורם הלך לעבר הרחבה לרועי בן שמעון, היה זמן לעשות שניים, שלושה צעדים ולהקדים את השוער. כן, הוא טיפל בכדור יפה, עבר את השוער יפה. ברקמן רק הרים ידיים. הנה מחצית אצלך. אבי, היה ממש תענוג המשחק הזה. 2-0 למכבי הרצליה מול נוף הגליל. אנחנו עם פלטקה, דקות אחרונות באפולה. גם ברמת הכדורגל לא עושה זאת, וזה בלשון המעטה. עברנו למשחק של מכבי הרצליה מול נוף הגליל, המשחק ברמת השרון, נגיעת יד של קוליבאלי לאחר ביתה של אור אינברום, נגיעת יד מיותרת של קוליבאלי, ומהנקודה אור אינברום עם ה-1-0 לזכות מכבי הרצליה. מכבי הרצליה מנצחת פעמיים ברציפות, הקבוצה במומנטום, ובמיוחד הבחור הזה אור אינברום, שימו לב לכדור הנפלא של אור אינברום לכיוונו של רועי בן שמעון, ספק נבדל, אבל בישול של אינברום. העמדה שלנו יש פה נבדל, אבל אנחנו לא נגד שערים. ורועי בן שמעון עם ה-2-0 לזכות מכבי הרצליה, אינברום עם שער ובישול. האם עדיין 2-0 מלרקה, מה המצב אצלך? אנחנו בדקה 90 שלט של 5 דקות תוספת זמן הונף כאן על ידי השופט גבע רפאל, והתוצאה היא 2-0 להרצליה, שבכל המחצית השנייה הפכה לנוף הגליל של הראשונה, הגנה על היתרון שלה וחיפשה מתפרצות. נוף הגליל השתפרה הרבה מאוד מאוד עם הכניסה של פיטר עמוקה, של ליאם ביטן, וסוף כל סוף גם של גיא דהן אחרי 64 דקות, אבל היא הגיעה למצבים, היא בעתה לקורה, היא בעתה למשקוף הפנימי פעם אחת, אבל לכבוש, תודה מלרקה, וכנראה... תודה, בואו נראה מה קורה באפולה, האם מוליכה את הטבלה הפועל פתח תקווה, נראה מה קורה אצל מלרקה. כן, אחרונה במשחק, נוף הגליל עדיין ברחבה עם אוקמה ועם הביטה הזאת שהולכת פנימה, זה 2-1, אבל זאת שריקת הסיום של השופט אחרי שגיא דהן דחק את הכדור הזה פנימה. כנראה שה... רק צריך לבדוק שהשער הזה לא נפסל לפי המבטים של גיא דהן. לא, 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 הוא שרק לסיום, לא. זה, בוא, גיא דהן, אני אסביר לך, לחמן, אתה שואל אותי, אני הפסיכולוג שבחבורה. התספול שאין לו כמה שניות עוד. הקטע שהוא שמח, כי זה באמת, הוא מלך השערים של הליגה, אז הוא שמח, מה שנקרא, אני את העבודה שלי עושה, אבל הקבוצה מפסידה. הרצליה מנצחת פעמיים ברציפות, היא פוגשת את נוף הגליל, נוף הגליל מסובכת מתחת לקו האדום, והמשחק הזה
מתאפיין במחצית הראשונה עם יכולת גבוהה מאוד מאוד של אורינבום, בועט לשער, קוליבאלי נוגע ביד ואורינבום מהנקודה הלבנה עם ה-1-0 זכות. מכבי הרצליה במשחק הזה, זה לא הפעם האחרונה שאנחנו נגיד אורינבום, כי שימו לב לפעולה הבאה של אורינבום על הבן אילם עם החיצון, היה פה נבדל ברור, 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 אבל בליגה הלאומית אין ור, ולרועי בן שמעון זה בכלל לא משנה, לא חשוב. שחקן הרכש החדש שהגיע מבני יהודה עם ה-2-0 לזכות מכבי הרצליה, שהתגוננה רוב שלבי המחצית השנייה ועשתה זאת בהצלחה. נוף הגליל הצליחה לכבוש פעם אחת עמוק עמוק בתוך תוספת הזמן, זה השער השישי, שימו לב, השער השישי של גיא דהן, מלך השערים של הליגה הלאומית. גיא דהן אולי מעל כל היתר, אבל היתר של נוף הגליל בפירוש לא הגיעו לעונה הזו. דברים מתחילים להיראות טוב אצלך. אתה יודע, קודם כל, בערב כזה קשה לדבר על כדורגל בכלל. אנחנו רגע לפני תחילת המשחק, כולנו התבשרנו לאירוע הקשה הזה בבנימינה, וקשה בכלל לעשות את המעבר הזה למשחק כדורגל במציאות הזו. מבחינה ספורטיבית, אנחנו כמובן מרוצים מהניצחון השלישי, אבל זה שולי ביום כזה. הניצחון והכדורגל בכלל הוא ממש שולי בערב קשה כזה. אתה צודק במאת האחוזים, אבל אתה יודע, אם כבר היינו פה ונתנו להצגה להימשך, אז אנחנו מסתכלים עליה. אולי מה שקרה הערב בבנימינה, יהיו לו השלכות על ההמשך של הכדורגל בארץ. אבל בינתיים רצת עם 9 נקודות רצופות מתוך 9, והשאלה היחידה שנותרה זה, הורדת רגל מהדבשה במחצית השנייה. באופן, לא ניסינו להוריד את הרגל מהדבשה, באופן טבעי נוף הגליל הכניסה יותר שחקנים התקפיים ויצאה קדימה, אם היינו מעט יותר מרוכזים ולא נלחצים, אז בכל התקפת מעבר יכולנו גם להגדיל את התוצאה, אבל אני שמח על הניצחון השלישי. מוטי איווניר, מאמן נוף הגליל, לצערך דברים לא משתפרים. נכון, לא משתפרים. יש פה שילוב של כמה דברים. א', הכי חשוב והכי רע מבחינתנו שאנחנו לא מספיק טובים. צריך להיות אמיתיים עם עצמנו, זה לא דומה לקבוצה שהיינו בעונה שעברה. אנחנו מנסים להחיות את הקבוצה מחדש, מחפשים כל דרך שאפשר בשביל לחזור לעצמנו. תוסיף לזה שגם היום, בדיוק כמו בשבוע שעבר, אנחנו מתחילים את המשחק סך הכל בסדר. כאילו, היינו די בשליטה במשחק גם. הגענו לדעתי לשניים-שלושה מצבים, ופתאום משום מקום הקבוצה היריבה עושה את ההתקפה הראשונה שלה. זה קרה לנו גם בשבוע שעבר עם אקו, ובהתקפה הראשונה אנחנו סופגים. וכשאתה לא טוב, אז אתה גם חסר ביטחון, ושאר כזה מכניס את הקבוצה ללחץ, ואין לנו את האנרגיות ואת היכולת ואת הכוחות לחזור לעצמנו. וגם כשניסינו לחזור עוד במחצית הראשונה, אז בהתקפה האחרונה של המחצית ספגנו שער, ולך תצא עכשיו מ-2-0 במצב. אז הפועל פתח תקווה במקום הראשון בטבלה גם לאחר המחזור השמיני, כפר שלם במקום השני, ושימו לב, להפועל תל אביב שקופצת למקום השלישי בטבלה, הפועל רמת גן במקום הרביעי, אבל בני יהודה מחר במשחק המרכזי שלנו מול ראשון לציון יכולה לעשות את קפיצת המדרגה חזרה למקום הרביעי, כך שזה באמת משחק מאוד מאוד מסקרן מחר. ומלפחם כבר עם 2 נקודות, היום תקו מול כפר קסם, אפולה מסובכת, נוף הגליל כרגע אכזבת העונה. אז באמת שיש לנו מחזור מרתק מחר להשלים את המחזור השמיני, וביום שישי אנחנו נפגשים שוב לחמן עם המחזור התשיעי.